בסדר, אורלי, את יכולה להתחיל, אורלי. לא לחכות לקיץ, אדוני. צהריים טובים לכל האנשים היפים שהגיעו לתל אביב היום לנחלת בנימין, חג שמח. אנחנו אזרחי ישראל, אנחנו אזרחי ישראל, אנחנו העם, אנחנו העם, ואנחנו יוצרים מדינת ישראל חדשה, ואנחנו יוצרים מדינת ישראל חדשה, מדינת הצדק החברתי, מדינת הצדק החברתי, מדינת ישראל החדשה, מדינת ישראל החדשה, תהיה מושתתת על יסודות החירות, תהיה מושתתת על יסודות החירות, השוויון, השוויון, הצדק, הצדק, והשלום, והשלום, במסגרת משטר דמוקרטי אמיתי, במסגרת משטר דמוקרטי אמיתי, מדינת ישראל החדשה, מדינת ישראל החדשה, תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני, תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני, לכל אזרחיה, לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, בלי הבדל דת, גזע, מין, מדינת ישראל החדשה, מדינת ישראל החדשה, תיקח אחריות על כלל אזרחיה, תיקח אחריות על כלל אזרחיה, ותבטיח את זכותם למזון, ותבטיח את זכותם למזון, לקורת גג, לקורת גג, מלבוש, מלבוש, פרנסה בכבוד, פרנסה בכבוד, בריאות, בריאות, חינוך, חינוך, תרבות, תרבות, וסביבה נקייה, וסביבה נקייה, מדינת ישראל החדשה, מדינת ישראל החדשה, תדאג לחלוקה צודקת, תדאג לחלוקה צודקת, של המשאבים הכלכליים, של המשאבים הכלכליים, החברתיים, החברתיים, והטבעיים, והטבעיים, לכלל אזרחיה, לכלל אזרחיה, מדינת ישראל החדשה, מדינת ישראל החדשה, תבטיח חופש דת, תבטיח חופש דת, מצפון, מצפון, לשון, לשון, חינוך, חינוך, תרבות וביטוי, תרבות וביטוי, כולנו בני אדם, כולנו בני אדם, כולנו שווים, כולנו שווים, כולנו ערבים זה לזה, כולנו ערבים זה לזה, לא ניתן לאיש לפלג אותנו, לא ניתן לאיש לפלג אותנו, באמצעות הפחדה ושיסוי, באמצעות הפחדה ושיסוי, ימין ושמאל, ימין ושמאל, דתיים וחילונים, דתיים וחילונים, יהודים וערבים, יהודים וערבים, גברים ונשים, גברים ונשים, עניים ועשירים, עניים ועשירים, אז תלכו לערבים, כולנו אחד, כולנו חיים כאן יחד, כולנו חיים כאן יחד, האחווה ושיתוף הפעולה בינינו, האחווה ושיתוף הפעולה בינינו, יביאו לשגשוג שלנו, יביאו לשגשוג שלנו, הכוח בידינו, הכוח בידינו, לא ניכנע, לא ניכנע, לא נרתע, לא נרתע, ולא נעצור, ולא נעצור, עד שנקים מחדש, עד שנקים מחדש, חברה צודקת, הגונה ושפויה, חברה צודקת, הגונה ושפויה, היא מדינת ישראל החדשה, היא מדינת ישראל החדשה, כל מי שרוצה להתעדכן על המחאה, כאן האתר שלנו, חברים, תשמעו איתנו בקשר, תשמעו חדשות אמיתיות, שלא שייכות לטייקונים, שאומרים מה להגיד לכם. תצטרפו אלינו, תצמחו, תחשבו על החיים שלכם. תחשבו על איך אפשר לחיות במדינה הזאת. איך הייתם רוצים שהמדינה שלכם תיראה? חיכי לכל החברים. מה מגיע לכם?
חזק.